בואו נעשה עסק עם אייל פז, הפודקאסט שבו נבין איך אפשר לעזור לעסק שלכם לצמוח טוב יותר, מהר יותר ובטוח יותר. נדבר על אנשים, עסקים, פיננסים ומה שביניהם. שלום לכם וברוכים באים לפרק חדש של בואו נעשה עסק עם אייל פז, היי אייל! אהלן אור, ברור לך, ברוך הוא כן, ברוך הוא נמצא. איזה כיף, עוד פרק עם עוד מידע אדיר שאנחנו נותנים ככה לבעלי עסקים מתוך הניסיון ה... מאוד מאוד uh, השיר שלך, אתה לי בתור בעל עסק כיף לשבת ולשמוע פה, אני מקבל ייעוץ עסקי בחינם, אני המרוויח uh, הגדול מהפודקאסט הזה, אני מרגיש. האמת שזה לא בחינם, זה עם הרבה, עם הרבה עלות, כן. שמייצרת לך את התוצאה הטובה ביותר, עם ודאות לתוצאה. לגמרי. ובחסדי שמיים גלויים, אנחנו רואים את זה מתרחש לגמרי. לנגד עינינו. לגמרי. אז תשמע, אנחנו נדבר על משהו מאוד מאוד uh, ככה, כואב להרבה בעלי עסקים, כהונת זה של הנחות, של השוואה לבעלי עסקים אחרים, זה נושא שמאוד מאוד מט נכון שכל בעל עסק מרגיש שהוא הכי טוב בתחום שלו, ברור. והוא יש לו את הבידול הנורא נורא ספציפי, והוא הכי טוב במה שהוא עושה, נכון. אבל בסוף ללקוח יש משהו מסוים שהוא מחפש, הוא מחפש כמובן את המחיר הכי טוב, mm -hmm. והוא לא מתבייש להשוות אותך למתחרים שלך. נכון. אז באמת אני, מול ההתנגדות הזה, מול הדבר הזה שאנחנו נפגשים בו הרבה מאוד בתסריטי שיחה, כן. בשיחות עם לקוחות, בשיחות מכירה, אז באמת על מה אנחנו עושים בלקוח הזה שבא אלינו ואומר, תשמע, יוסי, מציע את השירות שלך ב-30% פחות. אתה רוצה להשוות? אבל אתה תפסיד. אז יש פה באמת הרבה מאוד ככה דילמות לבעל העסק. אז בואו באמת נתחיל מהשאלה הזאתי, מה עושים במקרה הזה? מה עושים? בא אליי לקוח, אומר, יוסי מכר לי ב-30% פחות, מה עכשיו? אז אולי נתחיל בסיפור. אין עד סיפורים. נכון? בוא זה יעזור להבין איפה אנחנו מסתובבים. בעל חנות ירקות נכנס אליו איזה לקוח ומסתכל בוחן את האבוקדואים ורואה איזה, איזה, איזה ממש סחורה ממש טובה וכתוב שכאילו עולה 40 שקלים אז הוא אומר לו בואנה זה איזה אחלה אבוקדואים אבל 40 שקלים כאילו זה המון אתה יודע בחנות ממול זה עולה בחצי המחיר אז הוא אומר לו אם ככה למה לא קנית שם הוא אומר לא אין לו הוא אומר, אה, ah, כשאין לו, הבנתי, אז אין, אין, אין לאותו אחד, אז כשאין לי, גם אצלי זה עולה חצי מחיר. גדול. אז אפרופו, כשבעצם מבקשים מאיתנו מחיר, או רוצים השוואת מחיר, או שאנחנו צריכים להתמודד על הרובריקה שנקראת מחיר, זה, זה חוזר לעניין של התוכנית העסקית והאסטרטגית. זאת אומרת, הרבה פעמים ששואלים מה התמחור של המוצר, כשבעל עסק שואל את עצמו איך לתמחר, התמחור הוא לא עומד בפני עצמו. התמחור הוא נגזרת של האסטרטגיה העסקית, זאת אומרת באיזה מודל אני רוצה להיות, המוצר הכי זול בשוק, השירות הכי זול בשוק, וזה בסדר, יש ארגונים, יש חברות שהן מראש מיירטות על זה שהן מוכרות במחיר הכי זול האפשרי. כשבסוף, אם אתה מוכר הכי זול, יש לזה יתרון שאולי תצליח להגיע לנפח מכירות גדול יותר, ואז אם תגיע לנפח מכירות גדול יותר, זה ייכפה על זה שרמת הרווחיות שלך פר מוצר או פר שירות היא מאוד נמוכה. יש רשת סופרים שזה בדיוק השיטה נכון, שלה. נכון, למשל. או לפחות זה השיטה שלה לגרום לך לחשוב לבוא לשם. בדיוק. על מוצרים מסוימים. נכון. ועד על כדי היא מוצלח אותך, בדיוק. אותך נכון, בדיוק. אבל היא נתפסת כרשת אה, אה, מוזלת. נכון. אז, אז זה למשל אה, בעיה אחת, או יתרון אחד, תלוי מאיפה אתה מסתכל. ודבר שני, כשאתה מוכר בזול, תנחש מה, תמיד יהיה שמישהו מה ימכור. יותר, יותר בזול, בזול. לגמרי, וגם תמיד. וגם יהיו חברות שיהיו מוכנות להפסיד רק כדי שאתה לא תרוויח. לא למשל, אפרופו דיברת על רשת סופרים, אחת מרשתות הסופרים הכי גדולות, בלי להזכיר שמות, היא, יש מיקומים מסוימים בערים מסוימות, שהם רכשו לעצמם כמה סניפים באותו מקום, כדי שמישהו אחר, שסניף של רשת אחרת לא ייכנס לשם, הם לא מרוויחים מכל הסניפים, זה ברור, אם ב-200 מטר או ב-300 מטר רבוע יש כמה סניפים שלו. אותה רשת, ברור לך שאי אפשר להרוויח מזה כסף, אבל בכל הסניפים, בכל אותם שלושה ארבעה סניפים. אבל מה שהם כן מרוויחים, שלא נכנס מתחרה. אז הם, על ידי זה שהם הכניסו את, ה, את הסניף שלהם, הם חסמו מתחרה. זאת אומרת שלפעמים יש שיקולים לבעלי עסקים אחרים שהם שונים מהשיקולים שלנו. היכולות הכלכליות שלהם שונות, האסטרטגיות שלהם שונה, כמות ההוצאות שלהם שונה וכולי. ולכן אנחנו צריכים לבחון מהי האסטרטגיה שלנו. כדי לבחון מה האסטרטגיה שלנו, מתחילים בתהליך שמבין מה, מה המוצר שאנחנו מוכרים, מה השירות שאנחנו uh, מוכרים. האם אנחנו הולכים להעל הטיקט של המחיר? זאת אומרת שסוג הלקוחות שאנחנו מחפשים הם לקוחות שרגישים למחיר? אז זה נושא אחד. והאופציה השנייה שאנחנו מוכרים מוצר או שירות שהיתרון שלו הוא הערך שהוא נותן, הנגישות, הזמינות, המיידיות, האחריות, האיכות, האיכות, האיכות המצועיות, כל סל הדברים שאנחנו מאפשרים, שבסוף זה מקנה את האיכות. גם בעסק שלך, אור, למשל, אני בטוח שיש לו מתחרים, נכון? גם הם, הם מייצרים מקומות שאפשר לשדר בהם פודקאסטים, וגם הם אולי מוכרים סחורה. השאלה היא אם הם נותנים את אותו ערך שאתה נותן. האם מבחינת סוג הסחורה, האם מבחינת הליווי שאתה נותן. זאת אומרת, בסופו של דבר, אתה צריך לבחון מה הערך שהעסק שלך נותן ועל איזה טיקט הולכים. נכון, אבל אני חושב שגם המקרה הזה, זה גם קצת מתכבד את תחילת השיחה, לא תמיד הלקוח מבין את הערך. זאת אומרת, לא תמיד גם אנחנו מצליחים להעביר ללקוח את הערך, ולא תמיד את הלקוח מעניין הערך הספציפי הזה. זאת אומרת, לא בטוח שמעניין אותו הכי מקצועיות, או אה, הבידול הספציפי שלי בתוך... המתחרים שלי, אלא בסוף מעניין אותו אולי לעשות איזשהו משהו מסוים שאמרו לו שהוא צריך, במקרה שלי לפחות, או אמרו לו שצר... או שהוא צריך לשיווק שלו, דברים כאלה, והנה זה נותן לי במחיר הכי טוב, יאללה בוא נעשה את זה. בעצם כן. מה ההבדל? נכון? אם ככה אז מה ההבדל? נכון. אז נכון, יש באמת מוצרים שאין באמת הבדל. אם בן אדם קונה למשל ביטוח חיים למקרה פטירה. בסך הכל כל מה שצריך להביא זה תעודת פטירה והמשפחה תקבל את הכסף אז אין באמת הבדל נכון? המוצר הוא אותו מוצר אם אני קונה דלק 95 או קטן בהנחה שהוא לא מהול במים ואני קונה את זה אני יכול לקנות את זה בעצם בכל תחנת דלק אז יש מוצרים שאין ביניהם באמת פער במוצר עצמו. אבל לא תמיד רק המחיר הוא המדד, כי לפעמים הנגישות, אם יש תחנה שהיא זולה יותר, אבל אני צריך לנסוע בשבילה כמה קילומטרים, או לבזבז זמן. אם יש uh, חברת ביטוח, שנותנת ביטוח חיים באופן מוזל יותר, אבל כדי לקבל את זה צריך לטבוע, וצריך לעשות הרבה מאוד דברים, ובזמן רגיש שאדם נפטר חס ושלום, אין למשפחה עכשיו כוח להתעסק בזה, והם צריכים שמישהו יעשה את זה עבורם. זאת אומרת, יש שיקולים. נוספים שבן אדם צריך לשקול. זאת אומרת שאנחנו בוחנים, אנחנו צריכים לראות מה הטיקט שאנחנו הולכים עליו. בנוסף, uh, כשאנחנו בונים את האסטרטגיה, אז מתוכה אנחנו גוזרים איזה מודל תמחור אנחנו הולכים. וזה בעצם הביא אותנו לדבר על שלושה דברים, וזה התמחיר, והתמחור, והמחרה. אלה בעצם uh, מילים בעברית, כן. <laughs> כולן נורא דומות וקרובות. <laughs> מאוד דומות, אבל הן שונות אבל במה שונות. שהן נותנות. אז בואו נדבר על זה. בוא נדבר על תמחיר קודם. תמחיר, קודם כל תמחיר זה בעצם מה שבעל העסק בודק מה הייצור שלו, של השירות, שלה, של המוצרים שהוא מוכר, מה העלויות שעולות לו. אה, לא ניכנס לזה בהרחבה, כי יש על זה פודקאסט שלם על שלושת הדברים האלה, אבל בגדול, כשאנחנו בוחנים מה העלויות, אנחנו בודקים מה העלויות הקבועות שלנו ומה העלויות המשתנות שלנו. ואז אנחנו מבודדים את זה למוצר ספציפי או לשירות ספציפי, ומבינים כמה בכלל עלה לנו לייצר את זה. כמה עולה לי לייצר מוצר, לייצר שירות. אחרי שאני יודע מה העלות שלי, בסדר? זה העלות, זה רק מה שעלה לי. השלב השני הוא בעצם השלב של התמחור, נכון? עד עכשיו היינו באמח... בעניין של התמחיר, עכשיו אנחנו בשלב של התמחור. תמחור יכול להיות אחד משתיים. אני מזכיר שזה פודקאסט שלם, אני עושה את זה ממש בקצרה כדי שמי ששומע את זה כבר ייתן לו כלים, ואם הוא רוצה, יכול לגשת לפודקאסט הארוך בעניין הזה של, של תמחור המחרה. אז דיברנו על, על כל העניין ש, שבן אדם רוצה לתמחר את המוצרים שלו. תמחור יכול להיות אחת משתיים, או ביחס למחיר השוק. אם כולם גובים X, אז גם אני אגביה פלוס מינוס X. X פחות כמה אחוזים, X יותר כמה אחוזים, אותו X, אז אנחנו בעצם נהיה דומה למחיר השוק. והאופציה השנייה בתמחור היא להגיד, אוקיי, נכון בתמחיר, ידעתי מה ה-X שלי, כמה עולה לי לייצר. אוקיי, אני אוסיף, אני רוצה מרווח מסוים של עוד 20%, עוד 50%, עוד אחוזים מסוימים. בהתאם לזה, זה מה שאני אגבה. זו אופציה שנייה, דרך אגב היא האופציה הכי רווחת ברוב העסקים. אני לא אומר שהיא הכי נכונה, היא הכי רווחת. ועסקים שאני מלווה, אני עובר איתם למודל שנקרא המחרה. מהי המחרה? המחרה מתעסקת בערך הנתפס. בעיני הלקוח. נביא דוגמה, את הכוס מים הזאת, האם אני, נניח שיש פה חצי ליטר, אז אם אני לוקח מהמכונה שבבית, אז זה עולה לי נגיד עשר אגורות. אם אני יורד למטה למכולת הקרובה, זה עולה חמישה-שישה שקלים. אם אני הולך לחוף הים, זה כבר עולה לי חמש עשרה שקלים. ואם אני באמצע המדבר, אחרי שבוע שלם שהלכתי ונגמרו לי המים, ואני עכשיו מאוד צמא, ומאה קילומטרים מכאן תהיה החנות הקרובה, אבל פתאום בא איזה מישהו ומציע לי בקבוק מים קרים, חצי ליטר מים קרים, אני גם גם 50 ואולי גם 100 כי אם אין לי אלטרנטיבה זאת אומרת הערך הנתפס, מהו הערך הנתפס, זוהי המחרה. בסוף זה ייצע בביקוש, נכון, נכון מאוד. וככל שהרצון שה, שלנו הר, להציג משהו מסוים יהיה גבוה יותר, נהיה פחות רגישים למחיר. ככל שיש לנו עודף ממשהו מסוים. אם יש לי עכשיו בשוק שלי, נניח, עשרה דוכנים של עגבניות, אז אני כנראה יכול לבחור, ויש לי אלטרנטיבות במחיר, באיכות וכולי. אבל אם יש לי רק דוכן אחד של עגבניות, אז כנראה שאני אהיה, אם אני רוצה מאוד מאוד וניות, הביקוש יהיה קשיח יותר, שיעור ראשון בכלכלה, אז אנחנו נקנה במחיר כנראה גבוה יותר. ולכן שם המשחק הוא איך אנחנו נתפסים בעיני הלקוח. צריך להעביר את הערך, דיברת על הערך. גם אם אני עושה לא המחרה, גם אם אני שלב שבניתי את המודל העסקי שלי, המודל התמחור שלי, בהתאם למחיר השוק, אז למה שיקנו אצלי? הרי יש מתחרים, מה, מה, מה הגדולה? למה דווקא אצלי? והרעיון הוא להבין שאנחנו צריכים להציג ללקוח את הערך שהוא יקבל. לא הערך הנתפס רק, אלא הערכים שהוא יקבל. אנחנו קודם כל צריכים לעשות איתו בירור צרכים, זוכר שדיברנו על זה בתהליך של קבלה של הלקוח, מה הוא צריך, מה הרצונות שלו, מה הוא מעוניין, והשלב השני, אחרי שאנחנו מבינים מה הוא צריך ומה באמת הרצונות שלו, אנחנו מציגים את כל הפתרונות ואת התועלות, לא רק ברמה של פתרונות או ברמה של יתרונות, אלא ברמה של תועלות ללקוח. ככל שאנחנו נציג יותר תועלות ללקוח ביחס לצרכים שלו, שווידאנו אותם מראש, אז יהיה מאצ'ינג, תהיה התאמה. בין הרצונות שלו לבין התועלות, וככל שהערך שה יגדל, אז היא, המחיר, השווי שלו, מבחינתו יהיה כדאי, כי ה-ROI, ההחזר של ההשקעה ביחס למה שהוא שילם, זה משתלם לו גם אם אנחנו במחיר השוק, או גם אם אנחנו טיפה מעל מחיר השוק. מדהים. אה, טוב, עכשיו אנחנו אחרי כל הדבר הזה, אנחנו באמת צריכים לענות לשאלה שאיתה פתחנו את הפרק, אייל. כן. מה עונים? אה, מה, מה עונים לאותו לקוח שבא ואומר לנו, תשמע, אצל יוסי היה 30% פחות? או, אז... קודם כל זו שאלה לגיטימית, זה באמת שאלה לגיטימית. שאלות כמעט הכל לגיטימית. כן. יש, אני לא... יש הרבה שאלות שלא, נכון, זה לא בוא נסייג, אבל בשיחת מכירה שאלות בוא כן, נסייג. לא לגיטימיות. אבל כן, אבל אבל... מחירה, שאלות שאלה להם... מאוד לגיטימית. הרבה שאלות נכון. ולכן כדי להתמודד עם השאלה הזאת, אנחנו מבינים שהלקוח שלנו לא הבין למה לקנות את זה אצלנו. אז על זה אנחנו צריכים להבין שני דברים. דבר ראשון, כשלקוח שואל אותנו שאלות, או שמוצא פגמים במה שאנחנו רוצים להציע, כנראה שהוא רוצה לקנות אצלנו. כי אם הוא לא היה רוצה לקנות אצלנו, הוא פשוט היה הולך. הוא פשוט לא היה מוצא פגמים, הוא פשוט היה קם והולך. נכון, אנשים שוכחים שהזמן של האנשים בסוף זה בשער הכי חשוב. נכון. ואם מישהו משקיע את הזמן בלשבת ולדבר איתך בטלפון 20 דקות, חצי שעה, או לבוא לחנות שלך ול... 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 ולשאול עוד שאלות ועוד שאלות... אז הוא מאוד מאוד מושקע בדבר הזה גם מנטלית, וזה מאוד עוזר אותו להתחבר באמת אליך ולשירות שלך. ולכן הוא רוצה לדעת, מדויק, הוא רוצה בעצם לדעת למה שאני אקנה את זה. אני רוצה ודאות לתוצאה. נכון. ככל שאני אהיה ודאי, שאני לא עושה טעות, שאני לא עושה מקח וממכר שהוא שגוי, אז אני אדע למה כדאי לי לקנות את זה אצל אותו, אצל אותו ספק. ולכן, השלב הראשון, דיברנו על בירור הצרכים. השלב השני, לדבר לא רק על היתרונות של המוצר, רוב אנשי המכירות, רוב בעלי עסקים, אוהבים במוצר, הם אוהבים בשירות שלהם. כן, אבל יתרונות המוצר זה לא תמיד מביא, מסביר ללקוח מהי התועלת שבמוצר או השירות עבורו. אנחנו אחרי. צריכים לעשות את המצ'ינג, להסביר למה זה משרת אותו. לפעמים השירות או היתרון של זה הוא לא בתשובה המיידית, אלא דווקא מזה שמה התפתח מזה. לגמרי. Okay? והדבר השלישי זה שאם הלקוח שואל אותנו למה שאני אשלם מחיר גבוה יותר, מה זה אומר? זה אומר ממש פשוט שהוא לא הבין את התועלות שיש לו לקנות את זה דווקא אצלנו. ואם הוא רגיש למחיר, אז זה אחת משתיים. או שהלקוח רגיש למחיר, ויש לקוחות שהחשיבות שה שלהם היא רק מחיר. זה המדד היחידי שהם בוחנים. עומד לי ברובריקת מחיר או לא עומד לי ברובריקת מחיר? אם זה לא עומד לי ברובריקת מחיר, אז אני אלך למקום שהוא זול יותר. סבבה? אם אנחנו חברה שהאסטרטגיה שלה היא תמחור וללכת על המוצר הזול ביותר אז כנראה שנצטרך לשנות את המודל שלנו כי כנראה שיש מישהו זול מאיתנו ודרך אגב תמיד יהיה מישהו זול מאיתנו ויש מקרים גם שמישהו יהיה מוכן לממן רק כדי שיקנו אצלו ולא אצלנו, נכון. רק כדי לשבור את השוק, רק כדי לחסום מתחרים וכולי. אז אנחנו א', צריך לתקף האם אנחנו באמת רוצים למכור במוצר את הכי זול האפשרי, או לסך כל רוחב ומוצרים. לפעמים אנחנו יכולים להחליט שמוצר מסוים, או בזמן מסוים, ניתן במחיר זול יותר. דיברנו על חברות תעופה באחד הפודקאסטים, שנותנות דיפרציאציה במחיר, נכון? יש שעות מסוימות או ימים מסוימים. שעות מסוימות למשל בפאבים נותנים uh, happy hour, שזה תמחור זול יותר. חברות תעופה, אם היא עומדת לטוס בעוד יום וחברת תעופה בסדירה, כן? אז היא חייבת למלא את כל ה-300 מקומות ורק 200 נתפסו. את 100 מקומות היא חייבת למלא בכל מחיר כי אחרת היא סתם בזבזה כסף אז גם בחצי מחיר וגם בעשרה אחוז העיקר שזה יהיה נכון. מלא. אז, אז הדבר השני זה שאנחנו יכולים לפעמים במוצרים מסוימים, בזמנים מסוימים, ללקוחות מסוימים לתת תעדוף. שלוש, ולתת תעדוף במחיר. שלוש, אנחנו יכולים הרבה פעמים לעשות מוצרים שהם one פלוס 1, אוקיי? זה, זה נשמע הרבה יותר טוב מאשר שאני אתן לך 20% הנחה או 30% הנחה, מאשר לתת מוצר אחד ועוד אחד עם מחיר נוח יותר. אני רואה את הערך הנתפס. שוב, כל הזמן אנחנו הולכים לערך הנתפס. אז בהנחה שהלקוח שלנו הוא לא רגיש למחיר, אוקיי? ולא כל הלקוחות רגישים למחיר. אנחנו צריכים לבחון האם בעסק שלנו אנחנו תמיד רגישים, המודל שלנו הוא לחפש לקוחות שרגישים למחיר. בהנחה שהעסק שלנו נותן שירות VIP, אוקיי? נותן מוצרים שרמת האיכות שלהם היא גבוהה, אולי היא נראית דומה, אבל היא לא אותו דבר. למשל, חברות הסלולר, או אפל למשל, שמוכרת את האייפון, היא מוכרת אותו במחיר מאוד גבוה. ביחס לשאר החברות, נכון? איך זה יכול להיות? הרי מה ההבדל בין אייפון לחברה אחרת שהיא מסוג של אנדרואיד? מה ההבדל? <אח> בסך הכל <אח> זה טלפון וזה טלפון. המיתוג. <אח> זה <אח> ההבדל. <אח> <אח> זה הכל. והאם אני מוכן לשלם על, על הערך שאני מקבל בזה שיהיה לי uh, את האייפון? זאת אומרת חלק מהמיתוג, חלק איך שאני נראה, חלק איך שאני אה, נתפס, אה, את הקלות של התפעול, הרי מישהו אה, גרופי של אייפון, אה, כנראה יהיה קשה מאוד לשכנע אותו גם לקבל בחינם אה, טלפון אה, אה, מסוג אנדרואיד, נכון? לגמרי. אייפוניסט שכמוך. לגמרי, נכון? ממש ככה. אז זה כאילו חילול הקודש לקחת... וההפך אה... אגב, דרך אגב. נכון. אז או, או מישהו נוסע בהר לי, אופנוע אר... אה, הוא הלידי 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 ביצון, ביצון, כן. הוא יזעזע אם אתה אומר לו, תשמע, בוא קח איזה אופנוע יפני. כאילו זה, על מה אתה מדבר? זה אפילו לא, אין על מה לדבר. זה לא, גם בחינם הוא לא עושה את זה. נכון. ולכן אנחנו צריכים להבין מה הערך שאנחנו מקנים ללקוח. ובסוף, אם עדיין הלקוח הוא רגיש למחיר באופן זה, אז אנחנו נגיד לו שהנה, יש מקום שהוא זול יותר. ואם הוא לא רגיש למחיר, אלא רק הוא רוצה להבין למה לקנות את זה אצלנו, אנחנו צריכים לספק לו את כל הנקודות שהן נותנות את התועלת עבורו למה לקנות את המוצר אצלנו. לגמרי. אנחנו צריכים להבין, דרך אגב, לא תמיד הוא צריך לקנות אצלנו. יש תפיסה כזאת שתמיד חייבים לקנות אצלנו, וממש לא, ממש לא. אנחנו צריכים <אח> לבדוק אם יש מצ'ינג בין הלקוח שלנו לבין השירות שאנחנו נותנים. אולי, יש, אולי ]נו... גם כנותני שירות, אתה יודע, לפעמים נכון? לא תמיד אתה בסוף נותן את השירות, וזה נכון. לא נכון. תמיד... כן, נכון. נכון. אז, וגם מי שלא קנה היום, זה לא אומר שהוא לא יקנה מחר. זאת אומרת, גם אם פתחנו יחסים עם מישהו, ובסוף הם לא יסתיימו בחתונה לצורך השיחה הזאת, ולא היה קנייה, עצם זה שנחרטנו שאנחנו uh, נותנים שירות, שאנחנו אמינים, הלקוח הזה ידע שבפעם הבאה שהוא יצטרך משהו איכותי, בפעם הבאה שמישהו ישאל אותו, איפה אפשר לקנות סחורה טובה, או, <laughs> או לקבל שירות טוב, שירות עדיף, הוא יגיד, תקשיב, אולי לא קניתי שם, אבל אני, אני יודע, הם ממותגים לי טוב יותר. אז הרווחנו הרבה מאוד. זאת אומרת, זה שמבקשים הנחה, זה שאומרים שאצל מישהו אחר זה זול יותר, זה לא אמור להרתיע אותנו. הרבה פעמים בעלי עסקים <אח> נבהלים מהמשפט הזה, או מתרכזים, או מתעצבנים, או שואלים, איך זה יכול להיות שהצד השני מוכר את זה בזול יותר? וזה בסדר, כל אחד בוחר לעצמו מה מודל התמחור שלו. דרך אגב, אצל אחד הלקוחות זיהינו שהוא זה שהיה דווקא נותן את המחירים הזולים, מאוד זולים, ועכשיו בא מישהו שנתן עוד יותר בזול. וקודם כל גילינו, כשעברנו על התהליך העסקי שלו ועל התוכנית העסקית שלא הייתה קיימת ובחרנו להכין אותה סוף סוף, אז גילינו שקודם כל הוא עצמו מכר בהפסד, לכן הוא היה, כל הזמן העסק היה בחובות והחובות הלכו וגדלו. אז שם המשחק קודם כל לבחון האם אנחנו בכלל רווחיים. כשאנחנו בוחנים את זה, אנחנו גם יודעים לדעת מה השפיל שיש לנו ועד כמה אנחנו יכולים גם, אם נרצה להוריד במחיר, עד כמה נוכל להוריד במחיר. לא שאמרתי שתמיד צריך לעשות את זה, אבל נוכל לבחון את זה. מדהים, אני חושב שבאמת אה, כמות של כלים מאוד מאוד יפה וחשובה. עוד, ואני, עוד רק, אני רק רוצה לתת עוד, מ... ל, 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 יש פעמים שאומרים, כן, אבל מה התשובה שאני אתן? אז יש תשובות שהן תשובות אוטומטיות. אם שואלים אותך למה שם יותר זול, אז אתה יכול להגיד למה לא קנית שמה, אתה יכול שם להגיד שם פחות ש... ש... טוב, כן, זה ש... כן, בלי להגיד דברים לא טובים על הצד השני. אנחנו צריכים להגיד רק דברים, מה היתרונות שלנו. מה התועלות שלנו? לבחון למה הבן אדם בכל מסכים, אופן... אני מסכים, אבל מצד שני בסוף תראה, כמו שמשווים אותך למחיר, משווים אותך דברים נוספים. זאת אומרת, נכון. כן יש פה עניין של להגיד, אוקיי, אם המתחרה שלך עושה את הדברים שאתה עושה, אבל... בצורה שונה ממך שבסוף אתה תוביל לתוצאה פחות טובה, אני חושב שחשוב להגיד את זה. מעולה, ולכן... זו גם סוג של השוואה שהיא רלוונטית פה. נכון, וקודם כל המידע הזה שקיבלנו, שבעצם מתחרה, לצור... דרך אגב, אני, לא, אני לא מאמין במושג מתחרים. יש קולגות שמוכרים מוצר. האם זה מוצר זה? אני לא בטוח. כוס אה, אה, קפה. נמכרת באחת מהרשתות הרגילות נקרא להם כך ונמכרת ברשת מוזלת שהוקמה לפני איזה עשור שהציעה את הקפה בחמישה שקלים. הכוס קפה אותו קפה זאת אומרת הקפה אותו קפה אבל כנראה שאתה לא מתכוון לקחת את מישהי לדייט לדייט ראשון אצל מקום שהכוס קפה עולה חמישה שקלים נכון כנראה תיקח אותה לבית קפה יותר מפונפן ויש יותר מקום כדי שהיא תחשוב עליך שאתה <laughs> כנראה משהו אחרת <laughs> כן? נכון אתה מחייך כי אתה אומר עבר לי בראש <laughs> כן לא כן. אני אומר <laughs> כאילו אתה יודע יש אנשים שיצאו כל כך הרבה דייטים אז אולי כן. <laughs> אם הם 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 היו הולכים לרצת של חמישה שקלים אולי זה היה יותר הגיוני כלכלית אם היו הולכים לחמישה שקלים היה מוזיא להם את לקנות את הדירה שאי אפשר היום ולכן שם המשחק הוא להבין בעצם מה אנחנו רוצים באמת מהלקוחות שלנו, ולאפיין מי הלקוחות שאנחנו רוצים שיגיעו אלינו. כי כשאנחנו מבינים את מה הערך שיש בעסק שלנו, נדע בדיוק איך לתמחר נכון, ולהגיע לאותו פלח שוק שאנחנו רוצים להגיע אליו. מדהים, אז כמו שאמרנו, שנושא מאוד מאוד חשוב. ככה תקפנו נושא בצורה מאוד ממוקדת ו, וטובה ודיברנו גם על המושגים הרלוונטיים, כן. על תמחיר, על המחרה, על תמחור, אז באמת ככה, ומי שרוצה לקבל עוד תשובות, כן, בדיוק, יש לנו הרבה פרקים גם על המחרה ותמחור וגם על תוכנית עסקית שקצת דיברנו עליה נכון. קודם ועל הרבה מאוד דברים, אז ככה תגללו בערוץ ותמצאו עוד הרבה דברים טובים. אייל פז, המון המון תודה על הפרק הזה. בכיף. ותודה גם לכם, נתראה בפרקים הבאים, יאללה ביי.